היי, קלות אורבניות, יוצרות הבאות לצל החורש. אנחנו נמצאים כאן באזור החופה. כאן מתקיים הטקס נישואים שלכם. כאן מפה אתם נכנסים רווקים ויוצאים נשואים. אתם יכולים לראות את החופה שלנו המהממת, מעוצבת על ידי מעצב הבית שלנו. אתם מקבלים מאיתנו את החופה עם וילון לדים והבת פרוכת מלמעלה, ואתם יכולים אחר כך להשתגע מאיזה עיצוב שאתם רוצים, עם פרחים, עם וילונות, מה שתרצו. יש לכם גם כיסאות לבנים משני הצדדים של השביל, בשביל ההושבה של מי שרוצה לנוח וליהנות מהטקס בישיבה ובנחת. ושימו לב שגם המקום הוא כולו בשיפוע, כמו איזה אמפי אחד גדול, ככה שכל האורחים יכולים ליהנות מכם ולראות אתכם מכל אזור שנמצאים מבלי שאף אחד לא יסתיר את השני. אנחנו עכשיו נמצאים באזור הקבלת פנים שלנו. אני כרגע נמצאת על הבר שלנו. בר מאוד גדול עם 4 צלעות, עם שירות מכל צלע, שבאמת אתם יכולים ליהנות משירות מהיר, בלי לחכות מאחורי האנשים וליהנות מכוס יין. ואנחנו כרגע נסתובב בקבלת פנים עם כל מיני דוכנים שהתמלאו תכף בשפע של אוכל מעץ השדה. אני נמצאת כרגע על הבריכה שלנו, בריכה מאוד גדולה ומפנקת, מגודרת במעקה בטיחות, ככה שבאמת הילדים יכולים פה להסתובב בבטחה ובלי דאגה. ואני מזכירה שאם המזג האוויר מאפשר ונעים, לפעמים אתם יכולים אפילו לסיים בטבילה בתוך המים. ואם רק הייתם יכולים להריח איזה ריחות יוצאים מפה, באמת עם התבון שלנו יוצא פוקצ'ות חמות מהתנור, עם בשר, עם דברים צמחוניים וטבעוניים מכל מיני טעמים, באמת שפע שנותן מענה לכולם. אנחנו נמצאים עכשיו באזור ההושבה המקורה שלנו לחורף, עם שולחנות בעץ מלא יפים וזיתים מסיביים, בלי מפות. בנוסף לשולחנות האלה, יש לכם גם שולחנות עם מפות, אתם יכולים להרכיב איזה סקיצה שאתם רוצים. שולחנות אבירים, עגולים, מרובעים, מכל מיני גדלים, מקיפים אותנו מסביב הרחבה. כרגע אנחנו נמצאים בתוך הרחבה, עם גשר, רמקולים ותאורה מעלינו. הבר שלנו מאוד קרוב לרחבה, כאן אתם יכולים ללכת, לשתות ולחזור מבלי שאפילו התפחדתם לרגע מהמסיבה. בואו ליהנות איתנו ולאכול ברחבה.